כי פעם צ'רלס דיקנס אמר שצריך שיהיו הרבה אנשים רעים כדי שיהיו הרבה עורכי דין טובים. נכון טוביה? הכל בשקל רבותיי, היום, רק היום, הכל בשקל. תביא לי סוף. תביא שקל. כתום? כתום. בבקשה. רגע, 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 גברת, גברת, רגע אחד. מה? תחתמי לי כאן, כאן, כאן וכאן, ובסעיף קטן, נוטריוני פה. מה זה? לא חותמת. זה שהעברתי לקנייניך הבלעדי את השרוך, ושאין לך שום תביעה, ואו דרישה, ואו כל דבר אחר, בעתה וגם בעתיד. נדב? מי את? מה, אתה לא זוכר אותי? כרמית. מהפקולטה למשפטים, למדנו יחד. כרמית, יאללה, נכון, אנחנו היינו יחד בטקס הסיום שם ב-95 באצטדיון טדי, יאללה. אז מה, זה מה שיצא ממך בסוף, מוכר שמטס? את רואה, לימודים עזרו לי לעסקים. עזרו, אה, ומה עזרו? לפני שבוע מכרתי לאיזה פולניה ברמת אביב את הדיפלומה ב-5 שקלים ואת המסגרת ב-10 שקלים. מה איתך? אני דווקא השתלבתי בתחום, אתה יודע, אני עובדת אצל אורי סלונים. וואו, כל הכבוד. במה את מטפלת? כל מיני, פעם בשטיחים, פעם בפאנלים, תגיד. הלו, הלו, מה אתה עושה? רחמים, 8 ילדים, נדבה. בואנה, תיזהר ממנו, הוא עורך דין. עורך דין. מסכן, כך, כך. שתהיה בריא, תהיה בריא.